שאני קצת היפוכונדר, אבל אני לא שותה תרופות, אני מאלו שלא שוטרים תרופות, כי אני תמיד קורא את הפתק שבפנים, ואסור לקרוא את הפתק שבפנים. מי שקורא את הפתק בחיים לא לוקח תרופה. אפילו על אקמול, התופעות לוואי. רשום מום בלב, בסוגריים נדיר. אני אומר, אולי אני הנדיר, מאיפה אני יודע? אולי זה אני. ואז אם יקרה משהו, אומרים לך, רשמנו, נדיר, רשמנו. לא סתם נכנסתי עם עגלת הסופר. אני נשוי כבר כמעט 4 שנים. לפעמים אני שומע... לא... מי מחא כפיים? מי שנשוי פחות? לפעמים אני שומע אנשים שואלים, מדברים על גנות חיי הנישואים, ואני אומר, כולנו ידענו למה נכנסנו. כולנו נישואים, מוסד נישואים, כמו מוסד. אסור לצאת, מדי פעם באים מבקר, מוסד. אני ב4 שנים האלה מנסה להתנהג כמה שיותר בסדר, אומר, אולי תוריד לי שליש. אחרי החתונה חילקנו את העבודות בינינו בבית, כמו כל זוג, נכון? היא מגהצת את הכרטיס אשראי. לא, האמת היא שלפני חודשיים היא איבדה את הכרטיס אשראי, עד עכשיו לא התקשרתי. למה זה שגנב מוציא פחות. ואני בבית עושה את הקניות בסופר, ואתם יודעים, שמתי לב שהישראלים נורא אוהבים למלא את העגלה, ואז הם מגיעים ליד הקופה, פתאום לא בא להם על הדברים. נכון? לא צריך את זה, לא צריך. אתה מגיע ליד הקופה, יש הכל, עופות, חלב, הכל. אני בא לסופר, לא עושה סיבוב, בא לקופה, מעמיס ויוצא. עכשיו, תודה. עכשיו, יום אחד אני מטייל בסופר, ואני רואה מישהו מתקשר לאשתו. הלו? ורד? מה נשמע, ממי? מה מי זה? אחד שמחכה את בעלך, מי זה? איפה אני? איפה שלחת אותי? אז איפה אני? אז תרשמי וי. טוב, תקשיבי רגע, רשמתי פה מלפפונים, לא הבנתי מה זה. בסדר, בבית עברנו על זה, עכשיו אני לא זוכר. אני אבוא הביתה, אני ארשום 100 פעם עונש, לא זוכר, מה אני אעשה? מה זה? בחומץ? עם חף. לא, כי יש פה מבצע, קונים 2 במלח, השלישי חינם. רצית רק אחד. לא, בסדר, אם את רוצה רק אחד. לא, אמרתי, אולי מקסימום היינו לוקחים שוטפים. מוסיפים חומץ, חסכנו. לא, זה רעיון שלי. לא דיברתי עם אמא שלי כלום. למה, אני כל דבר מתייעץ עם אמא שלי? על הדירה החלטתי לבד. נכון, זאת הייתה טעות שלי, אני מודה, אני בשר ודם, לא? לא עברתי לשם בגלל שאמא שלי גרה באותו מקום. ומה קשור עכשיו אמא שלי עם מלפפונים בחומץ ובמלח? מה זה קשור? לא, אני בן 35, אני מחליט דברים לבד. מה זה קשור לבחירות? לא בגלל אמא שלי, אני הצבעתי לגמלאים. לא, היא לא לחצה ולא כלום. נו. חכי רגע. שלום, גברת. לא יודע איפה שמים את זה. לא יודע, תשאלי שמה הם יגידו לך. אני לא יודע, אני לא עובד פה. תשאלי שמה הם יגידו לך. אבל למה לא רוצה לעזור? אני לא עובד פה. אני קונה. אם הייתי עומד בבנק, היית פותחת אצלי חיסכון, אני עומד כמו שאת עומדת. אז תשאלי שמה הם יגידו לך. אני גם מדבר בטלפון, זה טלפון אני מדבר. אז תשאלי שמה הם יגידו לך. הלו. נו, ממי, תגידי לי מה לקנות, גמלאים בחומץ או במלח? לא.
אמא... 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 אמא הייתי... אמא הייתי יש לי קרינה, ממי, קרינה. אמא הייתי שואל... אם הייתי שואל את אמא שלי מתחתן איתך הם לא נשואים בכלל. אז היא לא אהבה אותך, עד היום היא לא אוהבת אותך. נכון, היא אהבה את אסתי, ואם התחתנתי, אני מסי? לא, תגידי תודה, מוכתי, תגידי תודה. למה התחתנתי איתך? כי אהבתי אותך. לא, אני עוד אוהב, אבל ככה מדברים. אבל תראי לי, אני גד ממלפפוני בחומץ ובמלח, תראי לי אני גד. החיים שלי בחומץ, החיים שלי. אם לא הייתי אוהב אותך, הייתי מתקשר אלייך? הייתי מתקשר לאסתי. אני אמרתי לך שיש לי טלפון של אסתי? אמרתי לך כאילו, כאילו. חוץ מזה היא לא בארץ עכשיו. לא, כי כולם נוסעים. הלו, ורד, ורד, ורד. לא יודע, גברת. אני עבדתי פה וביטרו אותי, לא זוכר איפה שמים את זה. אבל אני לא יודע, סופר עגול, את כל כך חוזרת אליי, זה אני אותו אחד. עוד פעם אני, זה אותו אחד, לא זוכר. עבדתי ולא זוכר, לא זוכר. זה עגול הסופר, לא זוכר. איזה משוגעת נפלה עליי. זה עגול, עוד פעם זה עגול. הלו, אסתי. מה נשמע, ממי? אני בא אלייך. איזה מסאז'? לא, זה מוזיקה של הסופר. אמרתי, אולי אני אקפוץ, להביא לך משהו. רוצה מלפפונים בחומץ? לא, בסדר, לא. לא, כי יש פה מבצע. קונים 2 במלח השישי חינם. אני אבין אשתו? וואלה, את משהו את. כמו אמא שלי את. בסדר, אני כבר בא. ביי, ממי, ביי. 2 נשים, איזה הבדל. תודה רבה לכם.